אוקיי, אז השלב הבא שלנו זה בעצם להתחיל לייצר את ההודעות. אוקיי, אנחנו באים לפה ל-message. אוקיי, message בעצם הודעות. אנחנו הולכים לכתוב את ההודעות שמי שיירשם לרשימת מיילים שלנו יקבל. לשני סוגים של הודעות. אוקיי, יש הודעות מסוג follow-up. follow-up זה ההודעה שאני מתזמן אותה לפי מתי שהיוזר נרשם. לדוגמה, אם הלקוח שלי נרשם היום, אז אני יכול להגיד אני רוצה שהוא יקבל את האימייל הראשון שלו באותו יום שהוא נרשם, את האימייל השני הוא יקבל בעוד יומיים, את האימייל השלישי הוא יקבל בעוד 4 ימים, ואחר כך עוד שבוע ועוד 15 יום. וזה הדרך שבו אנחנו יכולים לפנות כמה פעמים באופן אוטומטי, אוקיי, דרך אימייל לבן אדם שהוא מבקש מידע. אז לדוגמה, אם הוא ביקש לנו איזשהו קורס, שזה אנחנו רוצים לתת איזה קורס של שבוע, אז אנחנו נכתוב 7 אימיילים של follow-up. אוקיי, אז בואו נראה איך אנחנו עושים את האימייל הראשון. אז אני בא לפה ולוחץ על create follow-up. אוקיי, אני יכול לבחור איזשהו טמפלייט. אוקיי, או אני יכול לא להשתמש בטמפלייט, אז בואו בשלב הזה נלך לטמפלייט. ואני במקרה הזה אני יגיד start with a blank template. אז בוא template, אתם יכולים לבחור כאילו איך שזה נראה גם. אוקיי, ואז אני כותב פה subject welcome. אוקיי, welcome, ברוך הבא. אפשר לכתוב פה בעברית. אוקיי, אז ה-get response תומך מאוד טוב, ואני יכול גם להוסיף את השם של אותו בן אדם. אוקיי, אז בוא נכתוב פה customer name, זה יופיע את השם שלו. ועכשיו אני כותב לו גם הודעה. עוד הפעם אפשר לכתוב בעברית. אוקיי, אז היי, השם שלו, אוקיי, thank you for whatever, thank you for register in our course, כאן השיעור הראשון, וכזה אנחנו כותבים פה בעצם מה שאנחנו רוצים לכתוב. אוקיי, ואז אנחנו עושים save message. אוקיי, ברגע שעשינו save message מומלץ please correct plain content cannot be open. אוקיי, אז נכון, אז שכחנו, אנחנו כותבים פה את זה, כותבים את זה בעצם פעמיים. אנחנו כותבים את זה ב-HTML, שזה איך שזה נראה כשיש HTML, ואנחנו רוצים לכתוב גם ב-Plain Text, אנחנו כותבים את זה פה. מומלץ להשתמש בפה, ב-Recommended Width, במידה ועברתם את הגודל המקסימלי, אתם תלחצו פה, אוקיי, ב-Recommended Width, ואז זה יחתוך קצת את הטקסט. אוקיי, יש פה עוד משהו מאוד מעניין, שזה אפשרות של לשלוח לעצמכם, אוקיי, איזשהו בדיקה. אז אני לוחץ פה על text message. אז אם אני אלחץ פה על text it, הוא פשוט ישלח לי את ההודעה. מומלץ מאוד שתעשו את זה, אתם שולחים לעצמכם את ההודעה כדי לבדוק איך זה עובד. אוקיי, ואז השלב האחרון זה פשוט לחשוף save message. אוקיי, ברגע שלחצתם על save message, הנה הוא שומר, והנה ההודעה נמצאת פה. אוקיי, ואז אתם יכולים גם, בוא נגיד שאתם רוצים להוסיף עוד הודעה, אתם באים לפה create follow up, ואז אני בא לפה עוד הפעם אותו פרינסיפ. אוקיי, בוא נלך, אתם יכולים לבחור פה איזשהו טמפלייט שאתם רוצים. אוקיי, אני אלך על הבלנק טמפלייט, זה יותר פשוט. אוקיי, יואו second lesson, שוב תכתבו מה שבא לכם, אתם יכולים לכתוב, אתם יכולים hey whatever השם שלו. אוקיי, אתם באים פה בפרסונלס את השם שלו, here is your second lesson. אתם יכולים לעשות פה click here to go to your lesson. אוקיי, ואז אתם יכולים להוסיף לדוגמה פה לינק. אוקיי, אתם לוחצים פה, באים לפה ושמים איזשהו לינק שאתם רוצים. אוקיי, http://, אוקיי.
אוקיי, ואתם עושים insert, תראו איך זה מופיע. אל תשכחו להעתיק את זה בתוך הפלין טסט. אוקיי, ובמקרה בפלין טסט לא עובד את הקליק חיר כי זה טסט רגיל, אז אתם פשוט צריכים לבוא לפה ולשים אוקיי, www.מה שאתם רציתם, ואתם עושים, הנה כמה ימים אני רוצה, אני רוצה שהוא יקבל את זה 3 ימים אחרי שהוא עשה sign up, 3 ימים אחרי שהוא נרשם הוא יקבל את ההודעה הזאת. אוקיי, ועוד הפעם אני הולך save message, הנה אני לוחץ על save message, הנה ואם אני אבוא פה למסאג' אם אני אבוא לפה ל-Manage Follow-ups, אתם תראו יש פה 3 הודעות, אתם יכולים כמובן להזיז אחד לשני וכולי וכולי. אוקיי, אז כבר אתם מתחילים לפנות את הרשימה אימיילים שהיוזר שלך